אוקיי, אנחנו מוכנים לראות ריקוד המועדון, קדימה, קדימה, צא, נו, צאו אחריו רגע, שביתי את זה מה זה צריך להיות כאן? איפה הם? בואו, צוריגל! בואו. היא יצאה החוצה. לא יכול. אני לבד פה. מונה. שקט. אני לבד פה. הם ברחו. אני מתכבד להזמין. אני שמח להזמין. אני נאלץ להזמין את עינות הדבר.